אנחנו צריכים להיות הגורם שלא נותן לנושא הזה לדעוך שמעלה על סדר היום, שבודק האם שוקם הצפון, האם נעשה מה שנפתח, מה שהובטח, ודברים מסוימים בוודאי נעשו ודברים אחרים בוודאי לא, וצריך לדבר על זה, ומי שצריך לדבר על זה זה האזרחים. הדוח של כוכב הצפון, אזרחים בחזית, שחלקם אני רואה חלקכם מחזיקים אותו, זה דוח שנעשה אחרי 4 תהליכים של שימוע ציבורי שאנחנו כשתיל יחד עם הארגונים בפורום כוכב הצפון ארגנו ב4 מקומות ברחבי הצפון, בנצרת, בחיפה, בקריית שמונה, בצפת. זה היה פשוט מדהים איך הליך כזה, שהוא הליך דמוקרטי פשוט בסך הכל, נותנים אמירה לאזרחים. נותנים לאזרחים קול, ולא רק כדי להשפיע, להגיד מה לא היה בסדר, זה חשוב, אבל לא רק. אלא עצם זה שלא רק מראיינים גנרלים ואנשי צבא, ולא רק מראיינים פוליטיקאים, אלא מראיינים את האנשים שהיו שם בזמן המלחמה בצפון, אני חושבת שזאת אמירה חשובה ביותר והרבה. בכדי לקדם את החברה אנחנו צריכים לדאוג לחזקים. אנחנו צריכים לדאוג לחזקים כי החזקים הם הקטר של החברה. נדאג לחזקים, הקטרים ינועו קדימה וישכבו אחריהם את כל הקרונות. זו האידיאולוגיה ששלטת היום בפוליטיקה הישראלית. וזה לגמרי לא משנה אם הפוליטיקאי הוא ביבי נתניהו, אהוד אולמרט או אהוד ברק. שלושתם אוחזים בדיוק באותה אידיאולוגיה. תדאגו לחזקים, תתדלקו את הקטרים והכל יבוא על מקומו בשלום. אצלנו המדיניות הזאת יוצרת פריפריות של הזנחה חברתית מאוד קשה. בצפון אנחנו ראינו מובלעות של הזנחה לא רק בעיירות כיפוח או בשכונות כיפוח קלאסיות, אלא גם ביישובים הערבים שסובלים מאפליה מובנית לאורך שנים ותמיד נשארו מאחור. אבל אנחנו צריכים להתנהג כאילו אנחנו עומדים ערב המלחמה הבאה. ועם מה אנחנו יוצאים אל המלחמה הזאת? עם מפרץ חיפה שלא השתנה למעשה בשום דבר. המלאים בכל המיכלים חזרו לרמתם הקודמת. למשל בחוות המיכלים בקריית אתא, שבניגוד להחלטות קודמות של הממשלה רוצים להשאיר אותה במקום הנוכחי שלה, בלב ליבו של המטרופולין, משום שלובי חברות הגז היה גדול עלינו והיה חזק עלינו. במצב חירום הנוהל אומר שמרוקנים את המיכל הזה. קצב הריקון של המיכל הוא 300 טון ליום. 12,000 לחלק ל-300, זאת אומרת שעד שהמיכל ירד לרמה לא מסוכנת, אנחנו נידונים לשבת או לחיות בצילו של איום חמור ביותר במשך מספר שבועות. תל אביב מתפתחת ואין לה בתי זיקוק. והיא מסתדרת לא רע. אז אולי אפשר גם אחרת. דרך אגב, גם נמל אין לה. הם עשו בסכר. את הנמל שמו באשדוד, את שדה התעופה בבן גוריון, ותל אביב חיה ותוססת ומתפתחת. המדינה היום, גם אחרי המלחמה, מתייחסת לנכים, בעיקר לנכים במוסדות. זאת אומרת, מהפכת העל מיסוד, שאומנם התחילה בארצות אירופה ובארצות הברית בשנות ה-50 והתחילה עכשיו בשנים האחרונות בישראל, עדיין לא חלחלה לשלטונות. הם לא מבינים שנכים היום גרים בקהילה ולנכים יש משפחות, המדינה לא מתייחסת אליהם. גם כשהיא רצתה לפנות במשפחה, היא אמרה הנכה לבד בלי משפחתו. היום יש המון, יש פוליפוניה של גורמים שמדברים על המלחמה ועל הלקחים במלחמה. אנחנו כמטה המאבק הנכים מקבלים הזמנות, אני חושב בקצב של רב לחתונות. כל פעם פורום אחר, במקום אחר, והבעיה היא שהם לא מתואמים, אף אחד לא יודע על הפורום הזה. פורום במשרד הרווחה, פורום במבקר המדינה, פורום במשרד הבריאות, ולמעשה אפס דברים נעשו. אני חושבת להזכיר עובדה שנשכחה, שמבין המעטים שאיזו לצאת נגד המלחמה כבר בשבוע הראשון, היו נשים רבות פעילות שלום מאזור הצפון. שנה עברה מאז המלחמה, כולנו יודעים שחלק ניכר מהליקויים שהתגלו במלחמה לא תוקנו, ואין זה מפתיע, הרי אנו מצויות בתקופת המתנה לקראת פרסום דוח וינוגרד. אבל אחרי פרסום הדוח יבואו בחירות, אם אתם לא יודעות, ואחר כך עוד מלחמה, ובחודשים האחרונים אנחנו עדים לשיקום המסיבי של הצבא, אימונים, ארגון מחדש, מלחמה על תקציב הביטחון,
בימים אלו, כמו תמיד, עסוקה האזרחית בישראל בתוכניות יומיומיות כמו מה לעשות עם הילדים בחופשת הקיץ. אבל האזרחית בישראל בעל כורחה היא אישה פוליטית. עליה לגדל בשקט את בניה ובנותיה להתגייס אל הצבא, או לחילופי להתארגן ככה שהמלחמה הבאה לא תתפוס אותה עוד פעם לא מוכנה. היא כבר הפנימה את המסר שעבר כל כך טוב בקיץ שעבר, והוא ממשיך ומהדהד גם עכשיו. אצלנו בעורף אין אימונים, אין מאבקים על תקציב או מילוי של מחסני המזון והמקלטים. להתכונן למלחמה זה דבר נורא, במיוחד אם עושים את זה לבד בבית, בלי החבר'ה על הטנק, בקריית שמונה, בנהריה או במג'ד אל כרום. במיוחד אם את יודעת שעתידך מצוי בידיהם של מנהיגים חסרי חזון מדיני, חברתי וכלכלי. אנחנו מדברים כאן קרוב ל-37% אבטלה בחופש. נשים לא נרשמות, אז לא נרשמות מובטלות, אבל למעשה זאת אבטלה שבאמת אמיתית. אנחנו מדברים על פערים בתקציבים בצורה קשה ביותר, ואני אפילו לוקח את קו העימות כדוגמה, למרות שקו העימות, ואני קורא לו פסיפס באמת יפה מאוד של מדינת ישראל, שמשלב בתוכו יישובים יהודים ולא יהודים, באותו מצב כמעט, אבל יש פער דעתי בתקציבים, השוני הוא בתקציבים. אני אקח את חופש ושלומי, למרות ש... בשני המקומות המצב הוא קשה ביותר, אנחנו מדברים על פער תקציבי קשה מאוד של 42 מיליון שקל תקציב שוטף של שלומי לעומת 24 מיליון שקל תקציב בחופש. עם תקציב כזה בגרעון בגודל 100% תקציב, אני צריך לנהל רשות תחת אש. איך אני יכול לבנות 10 מיליון בעלות של 15 מיליון שקל בחופש בגרעון של תקציב 100% תקציב? עדיין אף אחד לא נותן לי מענה. כי היום מוקצים לכל ענייני המיגון, גם אצלכם, גם בדרום וכו', פחות מאחוז מתקציב הביטחון. פחות מאחוז. אז זה פרופורציה, אחרי שגמרנו להסביר העורף ינצח, אחרי שהיו בנקים מסוימים שהוציאו את הסטיקר, אתם הולכים ביחד לנצח? אמרתי לאיזה גברת, שמעתם ביחד, אנחנו ביחד גם נתחלק ברווחים אחר כך. פחות מאחוז מהתקציב. מה המסקנה שלי? עם מה שאני כבר ידעתי, כשהייתי ראש המועצה לביטחון לאומי, כבר המלצתי ולא הייתי הראשון, עם עבודה מסודרת, להוציא את זה, את פיקוד העורף, את כל הנושא, להוציא אותו מהצבא ומשרד הביטחון. הפריפריה מוזנחת דרך אגב בישראל, מסיבה נורא פשוטה, ואתם אלקטורט לא מעניין. כמה מנדטים יש בעורף הזה? ועוד חצי ערבים, אז למה להתאמץ? זאת האמת, מבחינה פוליטית. תמונת המצב שמוצגת כאן באופן חלקי, היא תוצאה של מדיניות מכוונת של ה-20 שנה האחרונות שקוראים לה הפרטה. המטרה שלה הייתה חיסול מדינת הרווחה הישראלית, נקודה. עכשיו, ככה נראית מערכת חינוך מופרטת, ככה נראית מערכת בריאות מופרטת, ככה נראים שירותי רווחה מופרטים, לצערי הרב ככה נראיתה גם מלחמה מופרטת. עכשיו, איך פותרים את הבעיה הזאת? יש פתרון אחד, או פתרון דו-שלבי, אחד קוראים לזה פוליטיקה. רק מאבק פוליטי יביא פתרון לעניין הזה, כי רק דרך מאבק פוליטי לעניים יש כוח מול ההון. בשיטה הדמוקרטית עדיין לעניים יש כוח בחירה אחד ששווה לעשירים. והדבר השני זה סולידריות, ואני לא שמעתי את זה פה מספיק. כאשר האנכים נלחמים לבד, כאשר הגמלאים נלחמים לבד, כאשר הערבים נלחמים לבד, ככה זה נראה. רק מאבק סולידרי של כולם, של תלמידים, של סטודנטים, של ערבים, של... הפרד ומשול. זה השיטה, מפריטים לנו גם את התודעה, וקם לנו גם מגזר שלישי מופרט, שכל אחד נאבק למען העמותה שלו, ולא יודעים לנהל מאבק פוליטי סולידרי. זאת הדרך היחידה. זה קיים דחיל, נתכנסה לנו. שמי רפי קמחי. הפרטה זה מגירת המדינה. אחר כך לא מבבלים יותר מה? אבל אני לגמרי מצטרפת למה שאתה אמרת, כשפוסמו הפוסמים הראשונים של וינוגרד, אני זוכרת שמה שיר אחד התנגן לי בראש, זה שיר של שלום חנוך, הציבור מטומטם ולכן הציבור משלם. אנחנו כציבור, זאת אומרת, אני דווקא לא הייתי בצד הזה, אבל הציבור במדינת ישראל רצה את המלחמה. ולא היה מספיק לא נכון. זה מה שהציבור אמר. לא, לא, לא. לא, לא. זה היה נכון. אנשים לא יגידו מוכה. לא יגידו מוכה. אני שמחה לשמוע שאתה... אני מוכה. אני אין שבילה.